מצאי שבת החלטנו להתאוורר ובאנו לנמל תל אביב. עוד מעט חברים יבואו ואפשר לאכול בטייקאווי. כרגע אנחנו נמצאים למשל בשוק של הנמל, אחלה של מקום, אווירה, הים נשפך פה לתוך המיצר, אבל הוא נראה רגוע. שיהיה לילה טוב, שיהיה שבוע טוב, בשורות טובות, ושיהיה הרבה הרבה מאוד ואהבת לרעך כמוך.